אני פסיכולוגית קלינית, עובדת במערכת בריאות הנפש מעל ל-30 שנה, בתחנה בירושלים, עבדתי בבית חולים, עובדת עם אוכלוסיות מכל הקשת, כולל מתמודדים במחלות נפש ואנשים עם מכלול בעיות אחרות. אני רוצה להזמין אתכם לעשות איתי איזשהו מפגש עם כל מיני פרות קדושות בתוך התוכנית הזאת של מכתף הרפורמה בבריאות הנפש. אחת הטענות או הפרות הקדושות ברפורמה, טיפול נגיש וזמין לכולם, כרגע שמענו גם את עידית, כל אדם זכאי לטיפול, האומנם. אז קודם כל נגיש וזמין רק לבעלי הבחנה פסיכיאטרית, רק עם אישור של טופס 17 כל כמה פגישות. רק אם הקופה רוצה לתת, היא לא חייבת, היא לא חייבת. טיפול במרחק עד 40 קילומטר או עד שעתיים נסיעה באוטובוס, זה ממש מעבר לפינה. למה רק בעלי הבחנה פסיכיאטרית? כבר דיבר על זה אביאל, אז אני לא אחזור. אבל האם כולם יקבלו? בוודאי שלא. אנחנו יודעים ש-90% מהילדים והנוער לא זכאים לקבל טיפול. איך אפשר בכלל לדבר על זכאות לטיפול, עיגון בחוק של זכאות לטיפול, כאשר אפריורית מוציאים את רוב האוכלוסייה מזכאות לטיפול? איך מקטינים ביקושים? פשוט הקופה אומרת לא. הדבקת הבחנות פסיכיאטריות והפרת הסודיות הרפואית. אני רוצה להביא ציטטה ממי שהיה ראש שירותי בריאות הנפש, והיום ופגשתי אותו בכל מיני במות והזדמנויות כאשר הוא שיווק את הרפורמה, מה הוא אומר היום. מה שמדהים הוא בכל הסיפור הזה בעצם, שיש מטופלים שיעדיפו לא ללכת למערכת הציבורית של הקופות ולהישאר במערכת הפרטית כדי שהמידע לא ייצא. העניין של סודיות והפרטיות הוא דבר מאוד חשוב, הוא דבר קריטי בכל טיפול נפשי. אפשר לעשות ניתוח ברדמה בלי לדעת ביוק מה עושים לך, אתה לא חושף את עולמך הפנימי בלי שאתה מרגיש נוח בזה ושהדברים נשמרים. הדבר הזה כל כך חשוב, הוא גם מעוגן בכמה חוקים. אני רק רוצה להזכיר את חוק זכויות החולה, ששם נאמר בצורה מאוד ברורה, לא יועבר מידע על מטופל אלא בין מטפל למטפל לצורכי טיפול ובהסכמת המטופל. מה זה הסכמת המטופל? הסכמת המטופל זה הסכמה מדעת. זה אומר שהמטופל חייב לחתום שהוא מסכים להעביר את המידע ממטפל זה למטפל אחר. ואיך מבינים את זה במשרד הבריאות? אנחנו קיבלנו הוראה, זה לא ספקולציות, זה עובדה. קיבלנו הוראה מאוד ברורה להעביר מידע על המטופלים שלנו לקופות החולים, לצורכי טיפול, לא, לצורכי מימון, לצורכי מימון. מה יהיה עם המידע הזה? מי יראה אותו? מי יהיה נגיש אליו? שום כלום. זה לא מעניין אף אחד. זה בוודאי נוגד את החוק. ומה אומרת האגודה לזכויות האזרח על העניין הזה? הוציאה חוות דעת מאוד חמורה שכתבה גם למשרד הבריאות, והיא כותבת, מכאן, בניגוד להנחייתכם, לא סירוב יש לתעד בתיק, לא סירוב, כי משרד הבריאות קודם אמר, תעבירו, ולא צריך להגיד להם. ולמה לא צריך להגיד להם? כי רובם קשה להם להתמדד עם החלטה, אם הם מוכנים לחתום או לא מוכנים, כאילו כולם, אין להם דעה בעניין, ולרובם גם אין אפוטרופוס. תארו לעצמכם, אנשים כמוני וכמוכם, שיכולים להיות מטופלים בבריאות הנפש, אין להם אפשרות לקבל החלטות, ולכן עוזרים להם ומעבירים בלי ידיעתם את המידע. וכאשר אנחנו זעקנו, אז אמרו, טוב, תחתימו על סירוב. ומה אם מישהו במקרה במילואים או בחול או באיזושהי צורה לא תופסים אותו? את מי זה מעניין? אז מה אומרים האגודה לזכויות האזרח? שלא לא סירוב, אלא החתמה על ויתור סודיות. רק מטפל שיעמוד על כך, יסעיף על כך, יהיה מוגן מפני תביעות. לא עזר לנו. כן.
המידע האישי עובר לקופות החולים, אין שום דרך, המידע לא מוגן, אף אחד לא יודע מה יעשה עם זה. מי שיראה את זה בקר או מזכירה רפואית, לאן אלמה הסודיות במשרד הבריאות? הסוד הכי גדול זה שאף אחד לא יודע מהם הקריטריונים המקצועיים לפי מה הקופה תחליט, למי היא נותנת ולמי לא. אנחנו רק יודעים שלפי ההסכם היא צריכה לתת, יש האפשרות לשלושה סוגי מנויים, והיא יכולה לבחור לתת או לא לתת. כדי לשכנע את הבקר לתת טיפול, צריך לספר סיפור מאוד חמור וקשה על המטופל, ואז אנחנו נמצאים בקונפליקט המטפלים, בין לבנות איזה סיפור נוראי, לתת הבחנה פסיכיאטרית שאין, כדי שהוא יקבל משהו ולא הרבה, או שאדם ילך הביתה. מי שיש לו כסף כמובן יוכל לקנות ביטוחים משלימים, הציבור הרגיל שבא לתחנות לבריאות הנפש לא יכול לעמוד בכך. מה הסכנות? הסכנות, למשל, כל הבחנה שנכנסת אחרי גיל 14 נשמרת עד הגיוס, לא, עם הבחנה למשל שהפרעת הסתגלות, שהיא אגב הבחנה מאוד חמורה, יהיה בעיה בשיבוץ בצבא, חרדים מאוד מפחדים מזה, אנחנו יש לנו סיום, יש לנו, בבקשה אדוני אל תפריע לי, יש לנו סיום טיפולים, יש לנו סיום טיפולים בגלל שאנשים לא מוכנים שיובר עליהם מידע, אנשים שאומרים שפרמיות עולות יותר, צריך לחתום על ביטור סודיות אם יש לך תאונה ויש תביעה משפטית, יש לך מצבים שונים שאתה נאלץ לחתום וזה יכול לפגוע בך. אז אנשים עוזבים טיפולים. אתה לא נעים לך להעביר את המידע לרופא משפחה שהוא לפעמים ביישוב שלך גם חבר שלך והילדים יחד בבית הספר או בכפר אבי שזה גם בין המשפחה שלך. טוב, אני אדלג. מה התגובה של משרד הבריאות? מי שחשובה לו דיסקרטיות תוכל להמשיך ללכת לטיפול פרטי, זה לא מעניין אותם. אני רוצה להתייחס לעוד כמה פרות כמו החיבור בין גוף ונפש, אחד הם, קודם כל העובדה שאותו בקר או מזכירה רפואית מאשרים צילום ריאות וגם טיפול נפשי לא הופכת, לא עושה פה שום חיבור בין הגוף והנפש. חוץ מזה, בנוסף לכך, הנפש נמצאת בכל מקום, גם בחינוך, גם בעבודה, בכל תחום בחיים שלנו. ברגע שמחפיפים את בריאות הנפש לבריאות הגוף, אין פה שום אידיאולוגיה, ברגע שמחפיפים אנחנו מאבדים את כל המערכת היחסים האינטנסיבית שיש לנו עם שירותים אחרים, עם הרווחה, עם חינוך וגם עם הרפואה, אבל גם עם הרבה דברים אחרים. כך שבעצם זה עוד דרך לצמצם את השירות. הטענה שטיפול נפשי הוא כמו טיפול רפואי אחר, סליחה, כמו שרופא המשפחה למד 6 שנים באוניברסיטה ועוד שנות התמחות, גם אני עשיתי את זה ואחרים, זו התמחות אחרת, אני לא יודעת את עבודתו וגם הוא לא יודע את עבודתי, נדרש הרבה שנות לימוד והתמחות בשביל להיות מסוגל לראיין, לזהות את מקור הבעיה ולהציע את הטיפול המתאים. זה לא משהו שהרופא משפחה יעשה ב5 דקות שהוא מעביר את הכרטיס ועושה עוד כמה דברים. אני לא אדבר על זה שרופא משפחה עובדים על פי משרות, מכסות, ועל פי מחקר של ברוקדייל 73% נותנים תרופות. מה המעבר לקופת חולים יפחית את הסטיגמה, זה אחת הפרות הקדושות הכי מוזרות שיכולות להיות. אני עובדת מעל 30 שנה בתחנה לבריאות נפש, יש לי קבוצה של מעל 25 שנה עם מתמודדים, אני מכירה אותם ומשפחותיהם. הדרך היחידה להפחית סטיגמה זה לעשות טיפול טוב לאנשים וחינוך לציבור. בזה שהמתמודדים ישבו באותו מסדרון עם חולי שפעת, לא יפחית כהוא זה את הסטיגמה. מאחר ואני עובדת גם עם מתמודדים, אני יודעת כמה קשה אנחנו עובדים בקבוצה, שאנשים יממשו את הזכויות שלהם, שילכו לסל שיקום, שיסכימו לקבל חונכות.
ברגע שלא יהיה תהליך החיזור שאנחנו עושים, ואני מלווה את כל מטופליי עם הסל שיקום שלהם, הם לא הולכים והם לא משתמשים. אני לא מדברת על זה גם שבמקום סל שיקום, יש לנו שני צוותים בתחנה לסל שיקום, הם עובדים בממוצע 10 שעות על כל מקרה חדש, לשכנע, לחזר, לבנות תוכנית ביחד עם המטופל, ברפורמה יוקצה שעה או שתיים. זה למלא תפסים, זה לא לעשות סל שיקום, זאת אומרת המתמודדים יפסידו גם את האפשרות לממש את הזכות החשובה הזאת. על התחנות, אנחנו שומעים הרבה, אין חולק על כך שהתחנות מעניקות טיפול איכותי ומקצועי. אז אם במכונית שלך נפסק הדלק, נגמר, אתה מוסיף דלק, אתה לא זורק אותה. מה שצריך להוסיף לתחנות זה משאבים כדי שהם יחזרו לפעול. אני רוצה, בגלל שאין הרבה זמן, לתת לכם דוגמה איך נראית, אני אעשה את זה ממש קצר, איך נראית תחנה לבריאות נפש, התחנה שלי, לעומת מה יהיה בקופת חולים. אז הגרף הזה אולי נראה קצת מורכב, אני אגיד לכם בקיצור, כל אדם שפונה אלינו לתחנה, אם הוא נראה במצב ממש לא טוב, יראה אותו כונן, פסיכולוג או עובד סוציאלי בכירים, אם צריך גם רופא, אם לא יש תורנות רגילה, עובד בכיר, כי צריך מיומנות מאוד גבוהה כדי לעשות את האבחון הזה ולא לטעות, אם צריך אוספים מידע קודם, וזה מגיע לקבוצת תורנות שהיא דנה בכל מקרה, יש לנו שם ייצוג של כל הצוותים, כל המקצועות, מקבלים החלטה באותו יום, תוך שבוע, מכל פנייה יש כבר החלטה מבוססת, עם משוב מהצוותים השונים שמיוצגים. אני מדברת על התחנה שלי, ואז אנחנו מפנים לצוותים השונים, היו לנו 18 צוותים, אני אזכיר על קצה המזלג, נפגעי תקיפה מינית, משבר, קשישים, CBT, DBT, אנשים עם הפרעות גבולית, אובדניים עם פגיעות עצמיות, יש לנו מגוון שלם של טיפולים. לצערי, כל הדברים האלה לא יוכלו להיות, התחנה עובדת בקשר... התחנה שלי נמצאת בקשר עם שירותים אחרים בקהילה, אתם רואים רק במראית עין, במבט קצר, אנחנו עובדים עם יחידות שיקום, הוסטלים, בתי משפט, ועדות רפואיות, סל שיקום, טיפות חלב וכו' וכו', כנ"ל לילדים יש את השירותים שלהם. היתרון של הטיפול שלנו, שיש לנו קשר ישיר למטופל, קשר ישיר וקבוע, יש קשר ישיר ובלתי אמצעי בין המטפלים, אנחנו עובדים באותה תחנה, אנחנו יכולים להתייעץ אד הוק על כל מקרה ומקרה, ואנחנו יכולים לתפור את החליפה והטיפול. אני מסיימת, מה שיהיה בקופת חולים, טיפול על ידי רופא משפחה, בתחנות שאדם עובד לבד, יש תחנות של אדם בודד אחד שיכול להתייעץ רק עם עצמו, ודבר אחרון שאני יכול לומר על הפריפריה, שבפריפריה יש 3 סוגי מרפאות לפי גודל האוכלוסייה, כשאוכלוסייה לא צפופה, תהיה שם רק מרפאה קטנה, זאת אומרת מטפלים בודדים, רק בערים הגדולות תהיינה מרפאות רב מקצועיות. זאת אומרת אי אפשר יהיה לקבל את הטיפול שמקבלים היום. לא מקבלים היום. לא מקבלים. תודה רבה לך, נא.